תדע לך שאתם עושים עבודה יוצאת מהכלל, אתה וה... הוא האח עם האח התאום שלו. מי? אני ו... עושים עבודה יוצאת מהכלל. אני והאח התאום שלו? ודן. זה שיושב לידו בצד שמאל, שמדבר כמוך בדיוק כשאתה מדבר, שאתם לבושים אותו דבר בחוצה. הבנתי, הבנתי, הבנתי. שנייה, אין פה אף אחד, זה אתה רואה כפול בגלל האלכוהול אח שלי. עכשיו אני מבין, יא אללה. מה אתה מבין? עכשיו אני מבין למה אני תמיד במועדון שאני מתחיל עם בחורות לא כל כך הולך לי. למה זה? כי אני אומר לחבר שלי, אתה תלך על הבלונדינית, אני אלך על אחותה התאומה. הבנתי. טוב, תראה, ציון, האמת היא, הרושם המצוין כנראה שעשית פה הערב עבד. מה אני אגיד לך, המרכזייה קורסת מרוב משפחות שרוצות לקחת אותך הביתה. במשפט אחד, הצלחה! תודה, חבר'ה. מה? יש איזה בעיה? לא הבנתי. זה סופר דופר יד ישום. כן. רק שיש איזה בעיה קטנה. והיא? יש לי כבר משפחה. יש לך כבר משפחה? לא. סמנטה פוקס. אה, סגרתם על משפחה? כן. אתה עובד עליי, לא. כן. לא. כן. לא. כן. לא. כן. כן. שללה אינם אומי. רגע, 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 שנייה, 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 אבל בונה, זה לא יפה שבאת לפה, אתה כאילו מחפש משפחה ויש לך משפחה, מה, איך חשבת שתעבוד עלינו? לא חשבת שזה יתגלה? האמת שלא חשבתי שזה לא יתגלה, אתה יודע, אם קורינה לל שהיא רווקה בת 45 עם שיער קצר ששרה בחורות על ערומות, ששרה על בחורות ערומות, היה לה סוד שלא התגלה, אז למה שאני... האמת היא שדוגמה מצוינת. אז מה באת לפה, בשביל להתפרסם? בשביל מה באת? אם הייתי רוצה להתפרסם, הייתי עכשיו הולך לתוכנית החדר עם רות קלדרון. אני לא צריך את זה, אתה מבין? אה, לא צריך. אני באתי לפה בסיבה אחרת לגמרי. או, תוציא, על מה אתה מדבר? תוכנית לגמילה מאלכוהול. דבר אליי, בן אדם, זה נשמע טוב, מה זה התוכנית? יש לה סיכויי הצלחה ענקיים. מה זאת אומרת ענקיים? מאוד גבוהים. מאוד גבוהים? כמה? 2.10 מטר. וואו, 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 בוא נו, אז יאללה, מה, ספר, שנלמד את הצופים. מה שצריך לעשות בקבוצת תמיכה שלנו פה היום, כן. אתם צריכים להחזיק ידיים ולהגיד לי, אני עכשיו יושיט את היד לאלכוהול ואתם תגידו, לא ציון, אל תעשה את זה. זה. לא ציון, אל תעשה את זה. אולי, מה, מה איתכם, מה אתם נרז? קדימה. ו. לא ציון, אל תעשה את זה. ועכשיו, יפה, עכשיו תחשבו מחשבות חיוביות, תנסו לחשוב מחשבות חיוביות כל הזמן, רק מחשבות טובות, אוקיי? תעצמו עיניים. רגע, רגע, מי העביר לי פה מחשבה? רגע, רגע, מישהו פה העביר לי מחשבה על מיקי חיימוביץ' מקלחת את שלי יחימוביץ'? מה זה? מי העביר לי את זה? מה? אתם נורמלי? אתה קיקיס? נפלט לי, נו, מה אני אעשה? לא, לא פרצוף ברווז, נו, נפלט לי. טוב, בואו, בואו, בואו נתרכז, בואו נתרכז, לא מחשבות כאלה, אוקיי? ועכשיו תגידו לי, פויה, ציון, פויה! תראו איך יוצא לי החשק לגמרי מלשתות אלכוהול. וואו! ציון, אתה חיסלת את כל הבקבוק, מה, על מה אתה מדבר בכלל? שתיתי את שלך, מה? אנחנו מתחלקים. כנראה שהשיטה לא תפורה עוד עד הסוף. טוב, תראה, עזוב, לסיום אני רוצה לשחק איתך, ברשותך, את המשחק שבזכותו התוכנית הזאת התפרסמה לא פחות משיח רופאים בערוץ 33, לא אכפת לך? משחק האסוציאציות. אין בעיה. אני אומר מילה? אוקיי, זורק, ואתה זורק את המילה הראשונה שעולה לך בראש, אוקיי? אנגלית! לא, לא, חכה רגע, עוד לא התחלתי. שנייה. בריחות! לא, ציון, ציון, שנייה. ציון, האחבא! לא, לא הבנת, בן אדם, לא הבנת. לא הבנת, מפגר, דביל! דבר! תעצור, תעצור, שנייה, תעצור! תעצור, עצור, מכוניות, משטרה, מכוני עיסוי, מכוני ליווי! מה? איך הגעת למכוני עיסוי ומכוני ליווי? נסעתי עד ארלוזורוב, פניתי שמאלה שם. הבנתי.